מסביב לעולם. שלום, איתי מרקסון. שלום, מיכל כספי, איזו הפתעה. חיוש. מה שלומי? אצלי בסדר, בסדר. אצלך? בסדר גמור. אנחנו כבר מדברים על מספרים, 4 דקות להציל את העולם, מה עושים וכאלה, אז נדבר על מספרים, נפתח במספר. 2 מיליארד. 0.5. 2 מיליארד טונות. של אשפה נזרקים בכל יום? למשל, את בכיוון, אוקיי. את בכיוון, זה יפה, זה יפה. 2 מיליארד טונות. אני רוצה בכוונה לפתוח עם המספר הזה, כי זה לא משנה אם זה ברזלים, נוצות או אשפה. כן. זה עדיין הרמה מאוד גדולה של משהו. נכון. וכשאנחנו אוקיי, אומרים משהו... יותר, שני טונות של נוצות או 2 טונות של ברזל? תני לי שנייה, אני אשלוף את המחשבון שלי. אותו הדבר כמובן, אוקיי. אבל באמת אנחנו מדברים פה על משהו שהוא הרמה מאוד גדולה של משהו, והמשהו הזה הוא מזון. מחקר שפרסם מכון המהנדסים המכנים בבריטניה, בבריטניה IME קוראים לו, קובע שמדי שנה מחצית מהמזון שמיוצר בכל רחבי העולם הולך לפח. מחצית מכמות המזון זמן? בעולם, כל שנה. כל שנה. בכל שנה. וואו. 2 מיליארד טונות, שלצורך העניין זה 2 טריליון קילו אוכל. וואו. אוקיי, טריליון. הרבה מאוד אפסים אחרי המספר הזה. זו כמות שאנחנו לא יכולים להעריך בכלל כמה אוכל הולך לפח, וזה טרגי עד מאוד. המכון הבריטי מסביר את המספרים החדשים במספר תופעות, צרכניות וגם יצרניות. ממכר לפי תאריכים. מוכר לך? כן. תאריך תפוגה? אני מרשה לעצמי לנחש שלעיתים תאריך התפוגה הוא סוג של גם כסתח, בואי נודע על האמת, כי הרחת פעם את החלב שלך ביום שהוא אמור לפוג תוקפו, הוא בסדר, יום אחר כך יכול להיות גם. אין לי מטל להשתמש בחלב, אז אין לי דברים כאלה. דוגמה קלאסית, הרבה דברים לא באמת מתקלקלים בתאריך, התאריך הזה הוא סוג של שרירותי. יש דברים שעדיף לא להשתמש בהם כשכתוב. ממליצים ביצים ומיונזים וכל מה שמבוסס. נכון, צודקת, צריך להיזהר, אבל לא תמיד זה באמת מתקלקל בתאריך התפוגה. ממכר לפי תאריכים זו סיבה אחת. מדיניות צרכנית של 1+1, אנחנו כל הזמן תן לי לתקן אותך, זה אף פעם לא תאריך אחרון, זה לא תאריך תפוגה, זה תאריך אחרון לשיווק. תאריך אחרון שאפשר למכור לך את זה. אתה עוד יכול להשתמש בזה כמה ימים כשזה אצלך בבית. יפה, תיקון מעניין. אני אשים לב לזה בפעם הבאה. אבל בכל זאת, אנשים נוטים לראות את התאריך הזה במקרר שלהם בבית וזורקים את זה לפח. וחבל, כי יש דברים שהם לא באמת מקולקלים. תחשבו על זה בפעם הבאה שאתם זורקים משהו. מדיניות צרכנית של 1+1, את מכירה את זה, אני מכיר את זה, אנחנו צורכים יותר ממה שאנחנו צריכים, כי דוחפים לנו את זה. שפע קוראים לזה. שפע, ממש. דרישת הצרכן המערבי למזון שנראה מושלם. את מכירה את זה גם? גם אני. אנחנו רוצים שהאוכל שלנו ייראה טוב על הצלחת, וזה אם יש בו פגם, אנחנו לא ניקח אותו מהמדף, הוא יזרק לפח בסוף. חבל. כל אלה, לצד הנדסה ופעילות חקלאית ירודה, poor engineering and agricultural practices, ככה הם כותבים. תשתיות אחסנה לא מתאימות, זה מתאים למדינות עולם שלישי בעיקר. כל מיני דברים כאלה, הם מובילים להשלכה לפח, למטמנות של 2 מיליארד טונות של אוכל מדי שנה, ואומרים שיש רעב בעולם. כמה נחמד. אז הסיפור הזה שפורסם לפני באמת כמה ימים בגרדיאן, מזכיר הרצאה מאוד מעניינת שראיתי בעבר בטד, את מכירה? Ideas Worth Spreading, הייתה אפילו תוכנית כזו בטלוויזיה טד, זה ערוץ אינטרנטי, מעניין עם הרצאות מכל רחבי העולם, גם ישראלים מחכבים שם לא מעט, הרצאות של רעיונות מאוד מעניינים, מומלץ, TED.com, מומלץ לכל חובב אינטרנט, יש שם בחור שקוראים לו טריסטם סטיוארט, הוא היסטוריון וסופר בריטי, הוא נאבק במה שהוא מכנה סקנדל המזון הגלובלי. אוקיי. לא משבר, לא שום דבר, סקנדל. סקנדל. למה? שזה... כי גם הוא טוען שאנחנו זורקים הרבה יותר מדי אוכל. גם קונים הרבה יותר מדי. לא פחות, תזריקו פחות. בדיוק, זה חלק מהעניין. חלק מסוים בהרצאה שלו מוקדש להסבר מעניין בעזרת 9 ביסקוויטים שהוא מצא בפח, כך לפחות הוא טוען, שמייצגים את המזון בעולם, בעזרתם הוא מתאר בדיוק לאן ואיך אנחנו זורקים את המזון שלנו, כולנו. So I want you to imagine that these 9 biscuits that I found in the bin represent the global food supply. The first biscuit we're going to lose before we even leave the farm. That's a problem primarily associated with developing world agriculture. אז מה שהוא מספר לנו זה שמתחילים עם 9 ביסקוויטים, אחד נופל כבר בשדה, בגלל באמת חקלאות בעייתית, קושי בהחסנה וכיוצא באלה, 3 הולכים להכיל את מקנה החי בתעשיית הבשר והחלב. 2 מהם הולכים כחום וגז ופסולת, ואחד חוזר אלינו כמוצרי בשר וחלב. נותרו לנו 4 בסוף, ו2, אנחנו זורקים ישירות לפה. פח. את ואני והסופר שלנו וכולנו זורקים לפח. ככה, בסופו של דבר אנחנו נשארים עם משהו מסיים. 4 biscuits to feed on. That is not a superlatively efficient use of global resources, especially when you think of the billion hungry people that exist already in the world. אז אומר, נותרו לנו בסופו של דבר מתשעה רק 4 ביסקוויטים, לא ממש ניצול מיטבי של משאבי הטבע כמו שאנחנו יודעים, במיוחד כשחושבים על מיליארד אנשים רעבים בעולם. אז מה המסקנה?
אנחנו שוב חוזרים למה שאנחנו כבר יכולים לעשות בעצמנו, לא לצרוך כל כך הרבה ממה שאנחנו לא צריכים, לתרום שאריות לנזקקים או לשכנים שזקוקים לכך, ויש כאלה, להעביר לילדים אוכל הביתה אחרי ארוחת שבת. אני לוקח מאבא שלי שיהיה בריא ויבדל לחיים ארוכים הרבה אוכל ביום שבת, ומשתדל לאכול את כולו. לא אסון לאכול שאריות של ארוחות מדי פעם, אני יודע שיש תרבויות בישראל שלא אוהבות את זה. לא אסון, לא מתים מזה, ובקיצור פשוט להיות מודעים. זו ההתחלה של כל שינוי. מסכימה איתך. ממשיכים בשתי הודעות מסמכות קצרצרות. בשבוע שעבר געשו הרשת והעולם האמיתי כשתריסר לוויתנים מסוג קטלן, או אם אתם מכירים אותם, ווילי הלוויתן, נכלאו בין קרחונים מול כפר בחלקה הצפוני של פרובינציית קוויבק שבקנדה. בימים שהיו כלואים שם קם קול צעקה מאוד גדול שינסו לחלץ אותם מהקרחון, פשוט נתקעו שם בתוך בין קרחונים ולא הצליחו לצאת משם, והיו שם כמה ימים. הגלוב אנד מייל בקנדה פרסם בסוף השבוע כי הלוויתנים הצליחו לחלץ מהמלכוד בין הקרחונים בדרך טבעית לחלוטין. הם פשוט הצליחו לברוח. כל הכבוד. כנראה שנפתח איזשהו פתח בין הקרחונים. תושייה. יכול להיות שהם ישבו שם עם מלחם ואת יודעת, ופרקו את הקרחון. אני בספק, לא ראיתי לוויתן עושה את זה מימי. בכל אופן, תושבים מקומיים טוענים שיכול להיות שהם כלואים עכשיו במקום אחר ואנחנו לא יודעים את זה, אבל אנחנו נשאר בפן האופטימי של הסיפור. הלכו, הם בחופש, ווילי שוחרר. זה מה שחשוב. דבר אחרון, נפרגן לשחקן מועמד האוסקר ברדלי קופר. את מכירה אותו? הוא מככב בין היתר בסדרה ניפטק, וככב גם בסרטים בדרך לחתונה עוצרים בווגאס, שזה שם גרוע מאוד לסרט. כן, יש לי חברה שמתה עליו. אני לא מוצאת בו שום דבר מושך. הוא גם מועמד לאוסקר. הנה משהו מושך. בעולם החומרי והנוראי שלנו. לפני כמה שבועות התפרסמה איזה כתבה שלו שהוא התראיין אצל אלן דג'נרס והראה שיש לו 5 פטמות על כל מיני חלקים בגוף. אבל היי, כל אחת נמשכת למה שהיא נמשכת. אז טוב, לא על זה רציתי לדבר, אבל תודה לך על האינפורמציה המאוד איכותית בטקס הגולדן גלוב שנערך בקליפורניה ביום ראשון לפנות בוקר אצלנו, צעד קופר על השטיח האדום כשהוא חנות בחליפה אקולוגית של המעצב טום פורד. קופר ממשיך גדולים נוספים שכבר לבשו חליפות דומות, ביניהם קולין פרת, קנט ברנה ואפילו חוויאר ברדם. ברדם. שחקן מעולה. אז החליפה, נספר לכם, היא כן, בדקנו, היא עשויה מצמר מסתבר. אבל לא רק שזה חם, זה גם עשוי מבעלי חיים, מה שאומר שיש פה איזושהי השפעה על הסביבה, אבל היא עברה אישור של ארגון שקוראים לו אוקיוטקס, שבודק ומאשר מוצרי טקסטיל שהופקו ללא השפעה על הסביבה, או בהשפעה מינימלית על הסביבה. אנחנו לא יכולים לשאול את הכבשים מה הם חושבות על זה, אבל המסר והמהלך הזה בהחלט חיוביים. נקווה שעוד ויותר אנשים יעשו את זה, לא רק סטארים, כוכבים ומועמדים לאוסקר. בסדר, באופן כללי שילבשו אקולוגי, ובאופן עקרוני לא ללבוש חיות. בהחלט. אוקיי? נחזור על הדרישה הזו. זה עוד כאילו פחות קשה. נכון. כי לא הורגים את החיה בשביל זה, אבל בהמשך לפינתך משבוע שעבר, אל תלבשו חיות. איך הוא אמר? תלבשו תחליפים. Make your fashion compassion. יש, make compassion your fashion. בדיוק. חמלה היא האופנה. יפה. איתי מרקסון, תודה רבה לך. תודה לך.